35 שחקנים בהם משה איבגי, קרן מור ויפתח קליין הצטלמו בשבועות האחרונים כשהם מחוסרי בית. זו מחאה נגד הכוונה לסגור את הסטודיו למשחק על שם ניסן נתיב. עורך התרבות נדב בורנשטיין פגש אותם. עשרות שחקנים מהמוכשרים והמוערכים בישראל התגייסו בשבועות האחרונים לקמפיין פרסומי להצלת הסטודיו למשחק שבו למדו על שם ניסן נתיב. הסטודיו הגיע למצב כזה כי הסטודיו תמיד היה במצב כזה, ואפילו יותר גרוע לאורך כל השנים. אני זוכר את עצמי בהפגנות מול העירייה, אני זוכר את ניסן מנהל מאבקים בעצם כל חייו, כדי שהדבר הזה לא יעמוד על קרעי תרנגולת כל הזמן. 8 שנים שבית הספר שהעמיד דורות של שחקנים, רמי הויברגר וקרן מור, משפחת איבגי המורחבת, אורנה בנה, שולי רן וצחי גרד, ממתין למעבר למבנה קבע. תקופתי הייתי בטוח שזה הבית הספר הכי טוב, וגם היום נראה לי שזה הבית הספר הכי טוב, וזהו, אסור שהוא יעלה מהמפה. אלא שאין עוד את כל המימון הדרוש. מתוך 23 מיליון שקלים שמעבירים משרד התרבות ועיריית תל אביב חסרים עוד 3 מיליון. בית הספר פועל גם ללא רווח, בכל מחזור 100 תלמידים, הרבה הוצאות, וכעת מבקשים כל השחקנים האלה שנתרום את הכסף החסר. האירוע בשישי זה סוג של קטעים נבחרים מכל השנים של בוגרים של הסטודיו. לעורר מודעות לאיזה דברים יצאו מהסטודיו ובעצם מה מלמדים אותנו לעשות. בשישי הבא נבחרת כל הכוכבים של בית הספר תעמיד מרתון טעימות, כל ההכנסות לבניית המבנה החדש. בילירוץ גם סרטון הפרסומת הזה שבשבילו הסתובבו חסרי בית בתל אביב, לבושים בדמויות התפקידים המיתולוגיים שלהם, הכל למען בית הספר. צאו מהבית ספר הזה אני חושב הרבה מאוד בוגרים שניסו לחדש, וזה משהו שהוא כן אופייני למקום הזה שמחנך אותך לשבור. זה לא פיים וזה לא אנשים שבאים כוכבנים ובא בית הספר לסמן 2-3 כוכבים וכל השאר ישמשו כניצבים בתוך המסגרת הזאת. כמו שאתה עושה חמין, אתה מתבשל ומתבשל ופתאום להיות בכלל אתה מבין שאתה שחקן. בירושלים סבל הסניף המקורי של בית הספר מקשיים במשך שנים, התעלתל ממשכן למשכן, ועכשיו מקווים בוגריו שהשלוחה התל אביבית לא תסבול מגורל דומה. הצטרפו למאמץ להקמת משכן הקבע של סטודיו למשחק ניסן נתיב.